אנחנו פונים לפינתנו הקבועה בימים אלה על ספירת העומר. ספירת העומר מתחילה ביום שבו הקריבו את קורבן העומר בבית המקדש. רגע, קורבן. זה לא משהו עם כבשים, פרות, מנגל? זהו שלאו דווקא. קורבן המנחה, לדוגמה, לא היה קורבן מבעלי חיים. זה היה קורבן מסולת, קוסקוס, וקורבן הקטורת, קורבן של בשמים. לא בשמים כאלה, לא שנל ואסתי לאודר, קטורת. אז קורבן העומר היה קורבן של תבואה. קורבן שעשוי משעורה. תבינו, קורבן זה מלשון קרוב. כשאתה מקריב למען מישהו, אתה מתקרב אליו. וקורבן העומר היה הדרך של החקלאים להתקרב לבורא עולם. כשאתה מקריב, אתה מתקרב. תחשבו על זה. אפשר להתקרב? היום, 6 ימים לעומר.